הקטע המוטורי אצלי זה בוורידים. שמי אלי, שם פרטי אלי, אמבר, מהרצליה, 2 ילדים. הבת שלי הציעו לה נישואים. מזל טוב! בסוף השנה הם התחתנו. הופה! סוף. איזה כיף! כן. מה סוף סוף? אתה רוצה להיפטר ממנה כבר? סוף סוף חגיגה. כן, כן, לגמרי. עכשיו רציתי לשאול אותך, אתה נכנסת לעולם הרכב מתוך אהבה, או שהיית מכונאי לפני? מה הקשר שלך? הייתי בתחום של המכונות. אחרי צבא היה לי עסק להתקנות רדיו. בזמנו היית קונה רכב ערום, והיו באים אליי החבר'ה להרכיב רדיו, להרכיב מערכות, הזקה, כיסויים, רב בריח. היום התחום הזה לא, זה את קונה אותו חדש, כבר אין מה לשים. מהניילונים וזהו. כן. בסדר, היום אבל הרכבים יוצאים עם מלא בעיות, זה לא כמו פעם, אתה יודע. זה נכון ולא נכון. היום הרכבים החדשים הם אמינים, אבל השאלה אם זה מולבש אלייך. לי לא מולבש. אני אוהב את הרכבים של פעם, של הבנזין. גם אנחנו. באמת? כן, כן. הריח, הגיר ידני. לגמרי. שהאוטו לא מסיע אותך, אתה מסיע את האוטו. בדיוק, אתה שולט עליו, וזה כיף. חד משמעית. יש לי גם אופנועים שזה ידנית, אני לא בקטע של קטנועים, של אופנוע, ידני. משהו בומבסטי. בומבסטי, מוטוגוצי, 750. יפה. עם חבר'ה, אנחנו יוצאים פעמיים בחודש לטיול בכל הארץ. יפה. יש לנו מוביל שמוביל אותנו, ויש מדריך טיולים שמגיעים לאתר. הוא מסביר לנו כל ההיסטוריה של האתר בכל מקום, ותענוג גדול, כאילו אתה חוזר לבית ספר. כן. אז תספר לנו קצת על הרכב. אני רואה בגדול שזה אלפה רומאו, אבל נעשה את זה קצת יותר פשוט בשביל אנשים אחרים שפחות מבינים. אוקיי, זו אלפה רומאו נקראת ספיידר דור S3, דור 3. ספיידר שמעתי. היא יוצרה ב-1966, אם ראיתם את הסרט הבוגר. אולי שאני ראתה. עם דסטין הופמן, הבוגר. הבוגר, לא מכירה. הוא שהייתה לו חברה, והאימא של החברה רצתה להתחיל איתו. והשיר של הסרט זה מיסיס רבינסון של... מיסיס רבינסון, כן. כן, של גרפינג, סיימון וגרפינגל. וזו, התחילו אותם בשנות ה-60, 1966. אז זה דור ראשון, שנות ה-70 זה דור שני, וזה דור 80, דור שלישי. שלישי. האוטו הזה, במקרה הגעתי אליו. כן. כשהשתחררנו מהצבא, יש לי חבר שקוראים לו דורון יער, שאחותו התחתנה עם יולי עופר, והיא קיבלה מתנה לנישואים כזה ספיידר כזאת אדומה, 2 ליטר, גם זו 2 ליטר. זה גם 2 ליטר. כן, זו 2 ליטר. והיא לא הייתה אוהבת לנהוג בה, אז חבר שלי היה נוהג בה, בחור צעיר, ג'ינג'י, חמוד, עיניים כחולות, ומה? כל היפות של הרצליה פיתוח. באו עליו. ואנחנו אכולי קנייה, אכולי קנאה, ולימים... עכשיו כולם באות אליך. אז לפני איזה 14 שנה הייתי בטיול אופנועים, וחבר שלי אומר לי, בוא תראה פרויקט יפה. אני רואה את זאתי. אני אומר, וואו, אוטו של דורון. אני חייב לקנות אותה. זה בדיוק חבר שממועדון ה5 הביא אותה כגרוטה ושיקם אותה, ואני ראיתי אותה אחרי כבר שיקום. אז בעצם אתה מדבר על הרכב הזה ספציפי. הרכב הזה. אז אתה לא עבדת עליו. לא. קניתי אותה אחרי כבר פרויקט, אחרי שמלוקקת ויפה ונוצצת ונדלקתי. הייתה בעיה של תקציב, ובדיוק קניתי לאשתי רכב חדש, והבאדג'ט נגמר. באתי לחני, אשתי, אמרתי לה, תראי מה ראיתי. אז היא אמרה לי, אלי, אני הולכת לבנק, לוקחת הלוואה וקונה לך את האוטו. הייתי בהלם. וואו, שתדע, זה לא מובן מאליו בכלל. לא מובן, ממש לא מובן.
איזה אישה, זה כן. המזל שלי שהיא אוהבת אוטו עם גג נפתח. אם זה לא היה גג בול. נפתח, בדיוק, אז לא היינו קונים אותה. טוב, מי לא אוהב להרגיש את הרוח לא, יש כאלה שלא אוהבים. אני וואלה. מכיר הרבה שמה, גג נפתח לא מדבר אליי. טוב, מעניין. זה באמת חם בארץ, אז אני יכולה להבין את זה. אני לא משנה לי, בכל מזג אוויר אני יוצא איתה, חורף, קיץ. גם עם גשם. יש לה חימום מדהים פה באוטו, כן. ויש פה במזגן לקיץ. יפה, חשוב. הנאה, ואנחנו, ברגע שקניתי את האוטו, היה לי עוד אלפות קודם, אבל ביום הראשון שקניתי את האוטו ניגשתי להיפגש עם חברים שיש להם גם עוד אלפות, ואנחנו בכל שבוע נפגשים, נוסעים לטיולים בארץ, לצפון, דרום, וגם בחול, באיטליה, טיולים של אלפות. יש לנו... אני רואה שיש לך גם כובע של אלפה רומאו. ברור. אז זהו, זה או אלפה רומאו או כלום. חולצה של אלפה. יפה, אין מה לעשות. התחתונים לא. גדול. זה היה טוב. מעולה. אז כמה זמן יש לך את הרכב? תזכיר לי. האוטו אצלי משנת 2014. אוקיי. ואיפה אתה מטפל? אני מניחה שלא בבית. בעיקרון הרוב לבד, אנחנו עושים לבד. אתה עושה לבד? חבר שלי עוזר לי מדי פעם. וואלה. אבל היה לי תקלה פעם, תקלה במחשב, שגם נאלצתי ללכת למוסך בפתח תקווה, מוסך טילטן, חבר שלי גם כן, אבי ישחייק. אבל בגדול, רכב מאוד אמין. המנוע הזה הורכב בהמון מכוניות של אלפה, זה נקרא מנוע? נורד, מנוע 2000. שג'וזף בוסו ייצר אותו, שזה מנוע מאוד אמין, אז בגדול, מסביב קצת בעיות, אבל לא רציני, ממש לא רציני. אז שתדעו, חוץ מהמחשב, הכל בסדר. בדיוק. שאלה חשובה, רכב החלומות שלך, או שכבר השגת? האמת, זה באמת רכב החלומות, וואו, אבל איזה כיף לשמוע. כשהגעתי לחברים ועם החבר'ה באו עם כל מיני מכוניות מיוחדות, אז היה לי גם חלום לקנות אלפה סוד, וקניתי אלפה סוד. שיקמנו אותה, היא הייתה בבעיות, ואני ואסף חן, חבר שלי, שיקמנו אותה, והיום היא נוסעת. הייתי איתה באילת לא מזמן. זה רכב לשנות גם 82. וחבר'ה לא האמינו שנסעתי איתה לאילת. אני גם, קשה לי להאמין קצת. ממש, אמרו לי, אתה משוגע לנסוע עם הסוד לאילת, מנוע 1200. גם זו הייתי איתה באילת, גם זו הייתי איתה פעמיים באילת, אבל זו כבר אוטו יותר חזק, עם מנוע 2000. אמרו לי, מנוע 1200 אתה נוסע לאילת, והיא נסעה מדהים. איזה כיף, אז תודה רבה שפינית לנו זמן. בכיף, חמודות. היה נעים להכיר, אלי. בכיף, anytime. ושמחה שהשגת את הרכב החלומות שלך. לגמרי, תודה. יאללה. תודה, חמודות. תודה רבה.